שלום לכולם, בפרשת נשוא יש פרשת הנזיר. הנזיר הוא אדם שלקח שלושה דברים על עצמו: לא לשתות או לאכול מן הגפן, לא להיטמע למתים, ודבר שלישי, לגדל שיער ראשו, וכל זה לפרק זמן מסוים. כשמעיינים בפסוקים יש משהו שהוא מאוד מעניין. תראו, כתוב בפרק ו' פסוק ה': כל ימי דנר דזרו תר לא יעבור על ראשו עד מלות הימים אשר יזהיר לשם קדוש יהיה. שימו לב על המילה קדוש יהיה. גדל פרא שיער ראשו. לכאורה פסוק אומר לנו קדוש, אבל בפסוק י"א זה נראה שכתוב הפוך: ועשה הכהן אחד לחטאת ואחד לעולה וכיפר עליו מאשר חטא על הנפש וקידש את ראשו ביום ההוא. מה כתוב לכאורה? חוטא. אז זה סתירה, האם הנזיר הוא קדוש או האם הוא חוטא? הרמב"ם פוסק בהלכות דעות שהוא חוטא. תראו את לשונו: שהרי הוא אומר בנזיר וכיפר עליו מאשר חטא לנפש. אמרו חכמים, ומה אם נזיר שלו פרע שלה מן היין שעיר כפרה, המונע עצמו מכל דבר ודבר על אחת כמה וכמה. זאת אומרת שהוא אסר על עצמו דבר אחד שלכאורה היה מותר, שזה שתיית יין, אז עכשיו מי שאוסר על עצמו עוד יותר דברים על אחת כמה וכמה שאסור. לפיכך סיוו חכמים שלא ימנע אדם עצמו אלא מדברים שמנעתו התורה בלבד. זאת אומרת התורה אסרה דברים, תאסור על עצמך, מה שמותר מותר, לא לעשות דברים נוספים. כך אמרו חכמים, לא דייך מה שאסרה התורה אלא שאתה אוסר עליך דברים אחרים. כלומר התורה תמימה, היא יודעת בדיוק מה טוב לנו, מה רע לנו, מה מותר לנו, מה אסור לנו, אז תלך לפי התרי"ג מצוות, אל תוסיף דברים. ובכלל הזה אלו שמתענים תמיד אינם בדרך טובה, ואסרו חכמים שיהיה אדם מסגף עצמו בתענית. ועל כל הדברים האלו וכיוצא בהם ציווה שלמה ואמר אל תהי צדיק הרבה ואל תתחכם יותר, למה תשומם? זאת אומרת שהבן אדם רוצה להיות יותר ויותר ויותר צדיק, אבל מה התוצאה של זה שהוא לוקח על עצמו ולוקח על עצמו? שממה. למה תשומם? מלשון שממה. איך הסברה של הרמב"ם? בשמונה פרקים הרמב"ם מסביר ככה: בכל מידה ומידה יש קצה אחד, קצה השני ואת האמצע. אנחנו צריכים להיות תמיד באמצע. לדוגמה, יש מישהו שהוא פזרן, יש מישהו שהוא קמצן, הדרך האמצע קוראים לזה נדיבות. איך מגיעים לנדיבות? בזכות קיום המצוות. לדוגמה, במצוות מה יש לנו? פאה, לקט, שכחה, צדקה, מעשר ראשון, מעשר שני. למה יש את זה? כדי שאנחנו נתרגל לקיים את המצוות ואז נגיע לנדיבות, כי מרוב ההרגל שאנחנו נותנים כל הדברים שאמרנו אז מגיעים לנדיבות. והרמב"ם מסביר שהתורה ככה בנויה שקיום המצוות מביא את האדם לידי שלמות במידות שלו. עוד דוגמה, יש לנו מקצה אחד תאוותנות, מקצה השני היעדר ההרגש, בן אדם כמעט ולא מרגיש כלום, בלשון של הרב קפח, ובאמצע קוראים לזה פרישות, וזה בדיוק איפה שאנחנו צריכים להיות. איך התורה עושה את זה? לדוגמה, כדי לא להיות בתאווה, אז התורה אוסרת לנו מאכלים מסוימים. לגבי הלכות אישות, אז יש גם בזה מוגבלויות כמו נידה, תקופות מסוימות. כלומר התורה באה וגורמת לנו בקיום המצוות לא להיות תמיד בתאווה, אלא שמה אותנו באמצע במידה של הפרישות, שהמידה הרצויה. ואם ממשיכים, הרמב"ם נותן עוד דיוק, כלומר אפשר להבין מהרמב"ם שאם עכשיו אנחנו מתחילים להוסיף על עצמנו דברים שהתורה מתירה, אז למה נגיע? נגיע לא לידי השלמות של המידות, כי אנחנו נהיה בקצה אחד יותר מדי, כי הוספנו משהו שהתורה לא אמרה, ומפני שהתורה היא תמימה שמביאה לידי שלמות המידות, אז אסור לנו לשנות
או להוסיף או לגרוע מהתרי"ג מצוות. אמנם יש דיוק שהוא מאוד מעניין שהרמב"ם עושה בהלכות נדרים, כי יש מקרים מסוימים שכן בן אדם שהוא רואה שהוא לא בכיוון הנכון או המידות שלו לא באמצע, הוא צריך לתקן את עצמו. כשהוא רוצה לתקן את עצמו אז מותר, כן, לקחת דברים נוספים. תראו מה כותב הרמב"ם: מי שנדר נדרים כדי לכונן דעותיו ולתקן מעשיו, הרי זה זריז ומשובח. במקרה שלנו הרמב"ם גם יביא דוגמאות במקרה של הנזיר, זאת אומרת שאם מישהו יש לו בעיה מסוימת עם השתייה, אז מה הוא עושה? אז כן, שהוא אוסר על עצמו לתקופה מסוימת, כי יש לו בעיה עם השתייה, כדי אחר כך לחזור לאמצע. זה בסדר וזה מותר, למה? כי הוא מתקן את עצמו. והוא אומר עוד דוגמה של נזיר, גם זה מובא במדרש, שאם יש מישהו היה לו שיער מאוד יפה, שבגלל השיער הזה כשהוא היה מסתכל על עצמו במראה הוא בא לידי גאווה, אז גם בזה אם הוא לוקח על עצמו נזירות שבסוף התהליך הוא צריך לגלח את השיער, אז גם בזה הוא מתקן את המצווה, את המידה שלו של הגאווה, ולזה יש היגיון ויש משהו טוב בדבר הזה. אבל לכתחילה לא לקחת דברים על עצמנו נוספים, כי זה יגרום לקלקול. והרמב"ם הוא כל כך חרד על העניין הזה של לקחת נדרים, שאומר אפילו אם הוא רוצה לתקן את עצמו, תראו מה הוא אומר: ואף על פי שאין עבודה להשם, כי הוא רוצה עכשיו לתקן את עצמו, לא ירבה אדם בנדרי איסור, ולא ירגיל עצמו בהם, אלא יפרוש מדברים שראוי לפרוש מהן בלא נדר. זאת אומרת שאפילו שהוא רוצה לתקן את עצמו, שלא ייכנס לנדרים, כי בסוף זה יכול לגרום לו מכשולים. אז לסיכום, לפי הרמב"ם, הנזיר הוא כן בצד של החוטא, ככה הוא אומר, אלא אם כן הוא בא לוקח נזירות כדי לתקן את עצמו ולחזור לשלמות המידות. והרמב"ם גם אומר בהלכות נדרים, הוא מביא את חכמים שאומרים שסייג לנדרים פרישות, זאת אומרת כמו שאמרנו לפני זה במקרה של הנזיר, שיש את תאווה, יש חסר ההרגש ויש את הפרישות, מותר לקחת על עצמו דברים נוספים רק כדי לתקן את עצמנו, כדי לחזור לפרישות. אבל הרמב"ם אומר גם להיזהר כשלוקחים את הדברים הנוספים על עצמנו, שיהיה בלי נדר.